אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לדנה. איתנה פגשנו כבר פעמיים עם חנניה, בנינו ורקמנו, כמובן דרורה, דנה וגם ווגר שאיננו כאן איתנו, ואני עכשיו מזמינה אותה להצפר לנו גם כן איזה מודל מדהים מהווה אזרבייג'אן להרבה עמים שבהם יש אנטישמיות. תודה רבה. שלום לכולם, אני דוקטור דנה ברנט, מנכ"לית מוניטור אקדמיה ישראלית, עמותה שבוחנת את האקדמיה לגבי ניצול לרעה של הפודיום האקדמי, בדגש על מדעי החברה והרוח. התחלתי לפעול בשנת 2004. ברצוני לספר לכם על תחום התמחותי. אני חוקרת פעילות נגד ישראל, קריאות לחרם ואנטישמיות. למשל, אנחנו עוסקים באקדמיה במדינות המערב, כשגם האנטישמיות וגם הפעילות נגד ישראל התפרצו בממדים מדהימים, במיוחד בעשור וחצי האחרונים. אני מוצאת קשר ישיר בין האנטישמיות והפעילות נגד ישראל. השנאה הזו מגיעה משני הקצוות הקיצוניים של הימין והשמאל. אבל הקמפוסים הפכו לשדה קרב אידיאולוגי של השמאל הקיצוני בלבד, ובמיוחד ככל שיש סטודנטים וסגל ערבי בקמפוסים במערב, כך השנאה כלפי היהודים וישראלים גדלה. יש לציין שלא מדובר בביקורת על ישראל, שכן ביקורת היא דבר לגיטימי. מדובר בשנאה של ממש. לצערנו הרב, האקדמיה משמשת כר פורה לפעילות נגד ישראל כבר מאז שהתיאוריה הנאו-מרקסיסטית ביקורתית החלה לתפוס תאוצה בפקולטות למדעי החברה והרוח. החל מסוף שנות ה-70 וזמן קצר אחרי יציאתם לאור של שני ספריו של אדוארד סעיד, החוקר הפלסטיני הידוע, הספרים הם אוריינטליזם והשאלה של פלסטין, מאז ועד היום התפיסה הנאו-מרקסיסטית ביקורתית גורסת שישראל היא תוצר קולוניאליסטי שנישל וממשיך לנשל את הילידים הפלסטינים המקוריים ועל כן צריכה לעבור דקולוניזציה ולוותר על יהדותה. הקריאה שנשמעת מצד תומכיהם של הפלסטינים למדינה אחת מהים עד הנהר היא חיסול מדינת ישראל מבחינה דמוגרפית. אחד האנשים שתרמו רבות לעליית הגל האנטישמי הנוכחי הוא הישראלי פרופסור שלמה זנד, מומחה לתרבות צרפת וקולנוע צרפתי, שפרסם סדרת ספרים לא אקדמית בשנת 2008 ו-2009 העוסקת בשאלות כיצד הומצא העם היהודי וכיצד הומצאה ארץ ישראל. הספרים אינם אקדמיים משום שלא פורסמו בהוצאות ספרים אקדמיות ולא עברו ביקורת עמיתים כמקובל באקדמיה. הספרים זכו להצלחה בינלאומית כבירה. אוניברסיטת תל אביב שתקה ולא ידעה את הציבור שהספרים הללו אינם אקדמיים. אמנם ישנה גישה מקובלת שטוענת כי הלאומיות אינה המצאה מודרנית, וזה נכון לגבי כל הלאומים, אולם הספרים של זנד מתמקדים דווקא בהמצאתה של ישראל והזהות היהודית. על פי זנד, היהדות היא בכלל תוצר של הציונות שנועד להשתלט על השטח הידוע בשם פלסטין או פלסטינאי, ולהביא לשם יהודים כדי שיתיישבו ויתפסו בעלות אל הקרקע. לעם היהודי אין זיקה לארץ ישראל, אליבא דזנד, משום שיהדות אשכנז היא תוצר של גיור המוני מקרב אליטת העם הכוזרי. ממלכת קזריה זה עם ממוצא טורקי שהיה קיים עד ימי הביניים, מנהר הוולגה ואדון בצפון, עד רכס, הרי הקווקז וחצי האי קרים בדרום, ובמערב מהים השחור ועד לים הכספי במזרח. שהרי אין לשטח זה למעשה שום זיקה לארץ ישראל. כמובן שזנד לא הביא שום הוכחות לדבריו, אלא ביסס את דבריו על כתבים לא מבוססים ותיאוריות אנטישמיות. יש לציין שגם אם תיאוריית התגיירותם של הכוזרים הייתה נכונה, עדיין הקשר העתיק של יהדות המזרח, למשל יהדות מצרים, אל עם ישראל וארץ ישראל, כפי שרואים בגניזת קהיר או כתביו של שלמה אבן גבירול, הוא כלל לא טרח להביא, אלא התמקד בשאלה האם היהודים גורשו ממצרים, מה שידוע כיציאת מצרים, ולטענתו הם לא. לטענתי, יציאתם לאור של ספרי זנד הייתה יריית הפתיחה של הגל האנטישמי הנוכחי שהחל לפני כעשור וחצי, שכן שספריו של זנד תורגמו לשפות רבות
וזנד עצמו כיכב בכתבות עיתונאיות שונות בכל העולם והפיץ ברבים את משנתו האנטישמית מיסודה. במיוחד בלטה השתתפותו בתוכניות הטלוויזיה האיראנית. איראן ידועה בהפצת שנאה נגד ישראל ועומדת מאחורי פעולות טרור רבות נגד יהודים וישראלים ברחבי העולם. נכון, אמנם מאוד סביר להניח שהאנטישמיות הייתה קיימת כבר מתחת פני השטח לפני הגל הנוכחי, אך בכל זאת, עד זנד היא כמעט לא הורגשה. לטענתי, היה זה זנד שהצית אותה, שהרי שונאי יהודים וישראלים היו זקוקים לגושפנקה מצד מישהו פרופסור, איש אקדמיה ישראלי, בכיר, שמוכיח שהעם היהודי הוא המצאה ושאין לעם זה שום קשר אל פלסטין, ארץ ישראל. מאז יצאו לאור ספרי זנד ועד היום, אנחנו עדים באופן יומיומי להתקפות אלימות נגד יהודים וישראלים בכל העולם וגם בישראל. כידוע, התקפות אלימות נגד יהודים וישראלים אינן הבעת ביקורת על ישראל. כשביקשתי לבדוק מה מצב האנטישמיות באזרבייג'אן, מדינה מוסלמית ברובה, גיליתי לשמחתי שבאזרבייג'אן זה לא כך. היהודים שם נהנים משקט ואחווה, ועל כך יש להוקיר תודה ולומר שזה לא מובן מאליו. מדיניות שחוברות לישראל ומנהלות איתה יחסי חברות ועסקים ראויות לשבח, ולכן אני פה. באזרבייג'אן פתרו את הבעיה של אנטישמיות ובכלל שנאת זרים בכך בדרך של רב תרבותיות. פותחה שיטה זו שמשמשת בכל נדבך בחיים, בכל צומת ממשלתית, באנגלית זה נקרא multiculturalism. אזרבייג'אן היא מדינה מוסלמית ב-95% ולהבדיל, וכפי שידוע במקומות מוסלמים אחרים, לעתים האסלאם אינו טולרנטי כלפי דתות אחרות. לכן באזרבייג'אן זה אחרת, היא אימצה את הרב תרבותיות וכחלק ממנה הוכרז גם על ממשל חילוני, כך לשום דת באזרבייג'אן אין עליונות על דת אחרת. המודל האזרבייג'אני מתבסס על היסטוריה ארוכה שראשיתה בתקופה שלפני השתייכותה לברית המועצות, בעת ההכרזה ב-1918 על הרפובליקה הראשונה בעולם המוסלמי. רפובליקה זו הייתה מראשיתה מחויבת לחילוניות ודגלה בתפיסה כוללנית של האומה המכונה אזרבייג'אניזם. עם זאת, הרפובליקה נקלטה בברית המועצות, שם קיבלה אזרבייג'אן מעמד של רפובליקה מאוחדת. אך משנות ה-30 הציגה השיטה האתנית הסובייטית אלמנטים שהשפיעו על הזהות האזרבייג'אנית, בפרט היא תרמה למזער את הקשרים לטורקיה והדגישה במקום את השורשים הילידים של הזהות האזרבייג'אנית. המעבר לעצמאות הפך את ענייני הזהות למרכזיים בפוליטיקה של אזרבייג'אן, למעט חריגים קלים. הכוחות הפוליטיים של המדינה שמרו על מחויבות חזקה לחילוניות. עם זאת, הבנה אתנית יותר, טורקית, של זהות לאומית, זכתה לזמן קצר בולטות תחת ממשלת החזית העממית בשנת 1992-3, דבר שהחריף מאבקי כוחות בקרב המיעוטים במדינה. עם חזרתו לשלטון של היידר אליאב ב-1993, המדינה חזרה לעבר מדיניות האזרבייג'אניזם, המקדמת תפיסה אזרחית של האומה כוללת מיעוטים. תחת נשיאותו של אילהם אליאב, הממשלה נתנה דגש מחודש על נושאים אלה והציגה את המונח רב תרבותיות בשפה הרשמית כהגדרת המודל האזרבייג'אני. המדיניות של אזרבייג'אן בתחום הדתי ברורה למדי. הממשלה מבקשת להסדיר את הדת באמצעות משולש מוסדות. מועצת המוסלמית הקווקזית, הוועדה הממלכתית לעבודה עם ארגונים דתיים ושירות הביטחון של המדינה. מועצת המוסלמית הקווקזית מופקדת להסדיר את כל הקהילות המוסלמיות בחברה ומקרינה מודל של אסלאם מתון, סבלני וסובלני. אכן, אזרבייג'אן השיקה את התכונה הייחודית של תפילות אחדות שבהם מוסלמים שיעים וסונים מתפללים במשותף באותו מסגד. הוועדה הממלכתית שהוקמה ב-2001 היא הזרוע הישירה של הכוח המבצע לענייני הדת ומפקחת על כל הדתות. שירות הביטחון במדינה מתערב במיוחד במקרים שיש קבוצות דתיות נחשבות לאיום על הביטחון הלאומי. לפיכך בתחום הדתי רשויות אזרבייג'אן יצרו מוסדות משלימים עם מנדטים מקיפים. ואכן, עם הזמן התקבלה חקיקה שהגדילה את כוחם הרגולטורי של מוסדות אלה, במיוחד כשהמדינה פעלה לצמצום השפעתם של גורמים דתיים זרים. מוסדות אלו ביקשו להפעיל שליטה על ספרות דתית, חינוך והכשרה, וכן לפקח על תכנים והעברתן של דרשות, עלייה לרגל וכל פעילות וכספים של האגודות הדתיות. המודל האזרבייג'אני ממתן את הקבוצות שעשויות להוות איום. ועל כל זה, שוב, אבקש לציין לשבח את אזרבייג'אן, גם על עמידתה לצד ישראל,
וגם על יחסה הטוב וההוגן כלפי היהודים שחיים בקרבה. במיוחד חשוב מאוד שהקשר הטוב הזה בין שתי המדינות, ישראל ואזרבייג'אן, יישמר ויתפתח למשך שנים רבות וארוכות. תודה רבה.